שלום לכולם, ריקוד זוגות מאוהב מדי, too much in love, שר שלומי שבת, אני חן שפורן, תודה לאפקה שעוזרת לי, רגל ימין אנחנו מתחילים. שני צעדים והצ'ה צ'ה צ'ה, כפיפה בשמאל לאמצע, ציר בימין, נעלה בימין, נעלה בשמאל, הבן מסתובב, חט וסגור. בואו נעשה את זה שוב, שלוש, ארבע ו... two, steps and cha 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 with the left and turn and pivot with the right one to right and one to with the left turn two three and four ממשיכים סיבוב ימין ימין 2 3 שמאל עלייה תימנית תימנית סיבוב 1 2 3 כתף ימין לכתף ימין אנחנו נעשה סיבוב ביחד לאט לאט ואחת, שתיים, שלוש, הבן בפנים, הבת בחוץ, אנחנו נעשה משקלים בשמאל וימין, תימנית, הבת הסתובבה, וכל הריקוד יתחיל מההתחלה בעצם. בפעם השנייה אנחנו נעשה את אותו דבר, אבל משקל משקל, נסיים פנים אל פנים. חלק שני, פתח סקל. פתח סקל ימינה, תימנית פנים אל פנים, על שמאל, שמאל, שתיים, 1, 2, 3, ואז פתח סקל עוד פעם בימין, ואנחנו עושים את זה גב אל גב. ימין, 2, תימנית, סיבוב בשמאל, שמאל, 2, מסיימים פנים אל פנים, הבן מול הבת, בן כתף שמאל, בת כתף ימין למעגל. בואו נעשה רק את החלק הזה, פתח סקל, 3, 4, ו... open, cross, and ימינה, I step, with the left, and back to back, and open, cross, and ימינה, I step, 1, and 2, and tam, tam, tam. גברים יוצאים מחוץ, אנשים נכנסות פנימה בעלייה. עלייה אחורה וקדימה, סיבוב 2-3, שמאל וצ'ה-צ'ה-צ'ה. אנחנו מסיימים כתף אל כתף ואנחנו נעשה משקל-משקל תימנית. משקל-משקל תימנית 2-3, שתוך כדי אנחנו נסיים את זה פנים אל פנים, יד ימין ליד ימין, ושני צ'ה-צ'ה. צ'ה-צ'ה-צ'ה, והחלפנו מקום, ועכשיו הבן יעשה את אותו דבר. פנימה הבת החוצה, 3 and 4, sit, back and front and turn, 2, 3, on your left, cha cha back and sway and sway. On the second time we are not going to do hand to hand, we are going to do hug. 1, 2, cha and tam tam tam. האישה על קו המעגל, תעשה שלושה צעדים קדימה, שלושה צעדים אחורה, הגבר יעשה מעין נעלה נעלה, הוא מתחיל בחוץ ומסיים בתוך המעגל, כלומר ימין 2, 3, ושמאל 2, 3, ובעצם כל הריקוד יתחיל מההתחלה. החלק הזה בלבד קורה פעם אחת. בסוף הריקוד, במקום שאנחנו נעשה את החלק הזה, יש לנו ימין 2, 3, שמאל 2, 3, וראש על ראש, וסיימנו. מאוהב מדי, חן שפורן, תודה רבה. שאין יותר רעים ומציע לך עולם ובו יש רק געגועים אם הייתי מציע היית אומרת כן הכל אפשרי ייתכן אם הייתי תופס את הסיכוי יותר להישמר כל אידיוט שמדבר, מדבר אם הייתי מבטיח הכל מהכל האם היית רוצה איתי לגדול עוד פעם זה קורה לי איתך אף פעם לא יוצא לי טבעי כמו שאני אמיתי לשד עצמותיי תגידי איך עוברים עוד לילה לילה הלב רוצה אלייך ובעקבותייך ומה את עושה לילה לילה עדיין מחכה אם הייתי אומר לך שאני צח קיים
עושה אותי פשוט ונאמן. אם הייתי נותן את הכל מהכל, את לא צריכה יותר, יותר לישון. עוד פעם זה קורה לי, איתך אף פעם לא יוצא לי, טבעי כמו שאני,